לכולם חבר'ה, אנחנו עכשיו בשיא המפגש. קודם כל אני רוצה להגיד תודה לאיתן פרנסבוט, שתרף עליהם ככה זה ספונטני, מה נשמע? שארגן לנו פה חולצות לכולם, חולצות כאלו, בואו תראו. I love you, ואני אוהב רכב חשמלי. אנחנו עכשיו נראה לכם איזה רכבים הגיעו. רכבים שהשתתפו במפגש היו A-Ways U5, טסלה מודל 3, היו שם שניים כאלה, אחת לבנה ואחת אדומה. MGZS חשמלית, אודי איטרון, קיה נירו חשמלית שהיא מבין הבודדות בארץ, פז'ו 208E, רנו זוי, GAC GE3, יונדאי איוניק חשמלית ומרצדס EQC. כל מי שהגיע קיבל חולצה של מועדון רכב חשמלי באדיבות איגוד חברות אנרגיה ירוקה לישראל. תודה גם לקבוצת בליליוז שנתנו את הרכב A-Ways U5 למפגש. לטסלה שתגיע, הנה שם. תודה רבה לכולם שהגעתם. Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.